שלום, כאן יובל שם טוב, יובל המבולבל, והיום נדבר על מה מצחיק ילדים. כמובן שיש המון דברים שמצחיקים ילדים. היום אנחנו נתמקד בידע. פשוט מאוד, כשהילד יודע יותר ממך, זה כבר יוצר סיטואציה מצחיקה. לדוגמה, יש לי כאן כוס קפה שהכנתי, שעוד רגע אני הולך לשתות אותה. פתאום אני לא שם לב, שומע איזה קול מצד שמאל, ובזמן הזה נכנסת יד מסתורית ושמה בקפה לימון. אז כמובן שאני לא יודע שיש כאן לימון, אבל הילדים יודעים שיש פה לימון בקפה, ובכל פעם שאני בא לשתות מהקפה, זה כבר יוצר סיטואציה מצחיקה. כמובן שצריך לסיים את הסיטואציה בפאנץ' שמעיד על תגובה קיצונית, משהו כמו... מה זה? מי שם לי לימון בקפה? אז אלה היו כמה רגעים על מה מצחיק ילדים. ידע. רוצים לדעת עוד? בואו ללמוד!